רגוע בריבוע, כתבה ריקי זקן. אני רגוע בריבוע כשמסבירים לי לאט. מרגיעה אותי ההבנה. מה יש מתחת ולאן הציפור עפה? אני רגוע בריבוע כשאני חושב לבד. אני רגוע בריבוע שיש שקט בסביבה. בשקט מרוכז הלב דופק ואני שומע דפיקותיו. והוא יודע לדבר, אפילו הוא שר. ככה אני רגוע בריבוע, ככה מאושר. ואומרים לי, לכל ילד יש מקום בעולם, קסום משלו ומושלם. אני רגוע בריבוע כשאני חש נאהב. כשמקשיבים גם לי, כשיש לי מה לומר. אני רגוע בריבוע כשאני מרגיש נאהב.